יד שרה, ואני מדבר על תקופת הקורונה, כי מגיע גם מילים טובות. שבתי החולים פינו מחלקות להקמת מחלקות קורונה, הקימה יד שרה מאות יחידות של אשפוז בית. בשלב השני למובחני קורונה הם סיפקו מד סטורציה ומחולל חמצן, וכן לקשישים לפי המלצות המערכת הרפואית שישארו בבית הם סיפקו גם מכשירי הנשמה לא פולשניים. כמובן בכל התקופה כשאנחנו היינו בבתים הם סיפקו את מגוון הציוד הרפואי והשיקומי לבתים. גם מיון יד שרה פעל במתכונת מדוגברת למניעת אשפוזים בבתי חולים, ובמקביל הם גם טיפלו באנשים בודדים ונתנו להם תמיכה. יד שרה, משפחת סמילנסקי וכל המתנדבים הנפלאים שם, ארגון מרגש יותר מהכל, פשוט יישר כוח. ללא ספק, נצטרף לדברים האלה. פרופסור יהודה אדלר, תודה רבה לך. תודה רבה.